אנחנו במדריך הזה נראה איך אנחנו שולחים מסרון באמצעות המערכת של ביזנס לוג'יק. אנחנו ניכנס למודול המסרונים. מודול המסרונים בנוי בצורה כזאת שיש מסרים בעריכה, מסר בדוק וממתין לאישור, מסר מוכן ואז מסר שיסתיים. זה בעצם השלבים שמסר עובר עד שהוא מסתיים. נעשה מסר חדש. במסך הזה אני בוחר את שם המסר, לדוגמה הטבת יום העצמאות. הלקוחות לא רואים את השם של המסר, זה נועד לשימוש פנימי שלנו. בשם השולח כרגע כתוב כאן מספר טלפון קבוע. בדרך כלל במערכת של ביזנס לוג'יק משתמשים או בטלפון מיוחד של הרשת שלכם, או בטלפון כללי שביזנס לוג'יק יכולה להקצות. אם זה המסר הראשון שאתם שולחים, כדאי להתייעץ עם מרכז השירות שלנו. בשלב הבא אני אבחר לאיזה לקוחות מפיצים את המסר. אם זה מסר כללי, זה יופץ לכל הלקוחות. אם זה מסר לפרופיל מסוים, לדוגמה לקוחות שיש להם יותר מ-200 נקודות, אני אבחר את הפרופיל. כרגע נפיץ את ההודעה לכל הלקוחות. בתזמון השליחה בוחרים מתי רוצים שהמסר יצא. ניתן לשלוח את המסר מיידית עכשיו. ניתן לשלוח את המסר בזמן מסוים, לדוגמה לתזמן אותו למחר או לחג מסוים. ניתן לייצר מסרים חוזרים, אם זה ביום קבוע או בתאריך קבוע בחודש, וניתן לייצר מסר אוטומטי שישלח בעת היום הולדת. במדריך זה נתמקד במסרים פשוטים יותר שמגדירים אותם או מיידי או בזמן מוגדר. כרגע נתזמן את המסר למחר. המסר יצא בשעה 8 או נגיד 11 בבוקר. נבצע שמור. לשמור את השינויים? כן. כעת נתקדם לעריכת המסר עצמו. בעריכת המסר כדאי מאוד לרשום הודעה שהיא אינפורמטיבית. כמות התווים שיש במסר אחד היא 134. רגע נרשום הודעה כללית שנותנת איזושהי הטבה ליום העצמאות. היי, שם פרטי. זה ישלים לבד את שם הלקוח. במסעדת הרעבים מזמינים אותך ליהנות מהטבת 1+1 על כל המנות העיקריות ביום העצמאות בתאריך 4 למאי. כדאי מאוד במסר לרשום אם יש כפל הטבות או אין כפל הטבות, וכל הזמן אפשר להסתכל על מהו כמות התווים במסרון זה. אז בואו נרשום שאין כפל הטבות, אין כפל הטבות, וההטבה בישיבה בלבד. בסוף המסר חשוב מאוד לתת ללקוח את האפשרות להסרה. להסרה, השב, הסר. יש מועדונים שלא משיבים הסר, אלא משיבים מספר מסוים. כמו שאמרתי מקודם, כדאי מאוד להתייעץ עם מרכז השירות כיצד אתה או את אמורים להפיץ את המסר אם זו הפעם הראשונה שלכם. בכל מקרה כאן למטה כתוב בדיוק איך רושמים את הלהסרה. במקרה הזה להסרה, השב, הסר. נעבור למצב בדיקה. במצב הבדיקה אני גם רואה לכמה לקוחות המסר הזה עומד להישלח. כרגע המסר הזה מיועד להישלח ל-557 לקוחות. נשים לב שההודעה שלי מכילה כרגע 148 תווים, מהסיבה שאני לא ניתן לשלוט על שם הלקוח עצמו. כעת נרשום את מספר הטלפון שלי, של השולח, כדי שאני אראה בטלפון שלי שההודעה מגיעה באופן תקין. רשמתי את הטלפון שלי, אני אבצע שלח. הודעת הבדיקה נשלחה, ועוד רגע אני אקבל אותה לטלפון שלי. ברגע שאני מקבל אותה לטלפון שלי, חשוב מאוד לשים לב ששם הנמען הוא נכון, ששם המסעדה או העסק מופיעים בהודעה, ושהטקסט עצמו נראה טוב בטלפון. לפעמים זה יורד שורה, לפעמים קוראים כל מיני דברים בכל מיני סוגים של טלפונים, לכן כדאי לשים סימני פיסוק איפה שצריך ולעשות Enter איפה שצריך. במידה וההודעה הגיעה באופן תקין, אני אומר לו תקין וי. כרגע המסר עבר למצב שהוא מסר ממתין לאישור. אם יש עוד גורם מאשר בארגון, אני יכול לעזוב את זה ככה, אני יכול לסגור, ובכל שלב המסר הזה
יימצא לי פה. מסר בדוק וממתין לאישור. הנה הטבת יום העצמאות. בוא ניכנס אליה שוב. וכרגע אני כגורם מאשר מסתכל, רואה שהמסר נראה לי בסדר וכולי. תמיד בהיסטוריה אני יכול לראות מי עשה את הבדיקה ומה בדיוק קרה פה. אם אני מאשר את המסר, האם להפעיל את המסר? כן, וי, ובזה זה יסתיים. המסר מוכן ומתוזמן להישלח מחר. בהצלחה.